בנו, השם ישמרהו וחייהו. לפני שנתחיל, כל כך אתמול נהניתי, אמרתי אני חייב לספר לחברים. הייתי בנסיעה לשיעור אתמול, התקשר מישהו, אני, אין לי, לא מזהה, אז משמעם עניתי לטלפון הזה, שאני לא מזהה, רובם אני לא עונה. עניתי, זה היה התלמיד חכם דיין מחיפה, רבי אברהם שלוש. אומר, שמעתי את השיעור שהיה פה לגבי מי הם המוצצים את המדינה, מי המתעלקים, מי הפרזיטים. אומר, ואני רוצה לתת לך משהו טעים. הביא אותו, כל כך שמחתי, אמרתי לו, אבל תביא את המקור כתוב. אני לא יכול להגיד לציבור דבר שאני לא יודע אם כתוב או לא. היום התקשר, אמר, מצאתי את המקור. תשמעו רבותיי, מתוק מדבש. זה להתחיל את האירוע, כמו שאומרים. שמעתם את השיעור הזה, כן? אתה נראה מאוכזב מהשיעור, מה קרה? אבי מציון, זוכר את הארטילריה? מעדד. תשמעו טוב מה אומר. יש שוט, תשובה מאהבה. ידוע מהפוסקים החשובים. יש לו בחלק א' כמה הקדמות, יש הקדמה ראשונה. והוא כותב ככה, היום ראיתי את זה בצהריים. הוא אומר, על מה עבדה הארץ? אומר את זה, על עוזבה מתורתי. מפה אמרו, נחב את המקדש על ביטול תורה. מצד שני כתוב על שנאת חינם. שואלים את זה הראשונים. הביא תוספות, אומר, על זה ועל זה. אין סתירה, זה וזה גרם. אומר בעל תשובה מאהבה, שאתה זה משהו, משהו, אני אומר לך משהו. כשאני אומר משהו זה משהו, אני לא מתלהב סתם. אומר, עם הארץ, הוא לא עובר על איסור שנאת חינם שהוא שונא תלמיד חכם. עם הארץ ששונא תלמיד חכם, זה לא שנאת חינם. זה מובנה. זה לא שנאת חינם, חביבי, זה תלמיד חכם וזה עם הארץ, אי אפשר לראות אותו. זה צריך לפרק אותו. אז זה לא שנאת חינם, שיהיה ברור. זה ממש לא קו זכות, זה מתנה לשונאים שלנו. עכשיו אומר, אחד שהוא לומד תורה, ואמר את שונא אותו, אז זה לא שנאת חינם, אין סיבה שבית המקדש יחרב בגללו. זה לא חינם, זה בצדק. תמיד חכם, צריך לשנות אותו. אומר, אבל אחד שהוא לא לומד הוא בטלן, יש הכוח, והוא מראה עצמו כאילו לומד, אז הוא מכשיל טעם הארץ בעוון שנאת חינם. כי הוא נראה תלמיד חכם, והוא באמת הוא ביטול תורה, הוא בטלן, אז הוא שונא אותו, למה הוא שונא אותו? כי הוא חשש תלמיד חכם. יש פה חשש תלמיד חכם. ובפועל הוא לא תלמיד חכם, אז השנאה שנאת חינם. הוא אומר, נמצא שהביטול תורה והשנאת חינם הבעתליה. והוא מזכיר את הגמרא שחביבנו תומר המתוק, רבי תומר אמר פה בסוף השיעור, שהמאזינים והצופים לא שמרו, והוא מזכיר את הגמרא בפסחים. גדולה השנאה ששונאים עמי ארצות תלמידי חכמים, יותר ממה ששונאים אומות העולם את ישראל. אז ברוך השם, הבאנו עוד דלק למדורה. אין מחזקים אלא מחוזקים, רק נבין מפה עוד מושג שזה סוג שנאה מובנית. אז הוא הביא לי תנא דמסייע, שזה בגדר הלכה שונא, כמו שהעשיו לא יתבע שהוא שונא את עם ישראל. אתם יודעים את זה? למה? בעולם קבע, עשיו שונא ליעקב, מה אתה רוצה ממני? זה מובנה, זה לא שנאת חינם, זה מובנה. זה הלכה, זה בטבע. רב צורתא, אני רב בדיכאון, מה קרה? אה? או. בסדר, עד כאן זה דברי... חבר'ה, למה אתם נראים צ'אבאבים היום? מה קורה פה היום? מה, אתם לא נהנים מהחידוש? אה? מעקלים, מעקלים. אבי רבי. מה, רק כסף אתה נהנה?
אמרתי, ואיזה שיעור, יש לי יעלום בשבילכם. אחד אומר לי בסוף, איפה הכסף? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדורו. אנחנו מסיימים את השם סימן נון וו היום. כשאומר החזן התגדל, פה יש ניקוד, אומר התגדל, כן? קוריאה. וכן ביש אמר הבא, וכן בהתברך, וכן בבריך הוא, וכן באמן. גם ישירי עוד יוסף חי, פרשת ויחי סעי ובזיין, יש לנו חמישה מקומות, שאני אומר לספרדים, צריך לדעת, לא כל הספרדים נוהגים בזה. מנהג מרוקו, חלק ממרוקו, מגן אבות, עמוד צדי ג' כמו אשכנזים. לא נהגו לעשות קריאות בקדיש. עומד כמו, לא פסל חלילה, עומד זז, אין קריאות. והגרא אפילו נקט לא לעשות קריאות. למה? יש הלכה שאיפה שיש חובה לקרוע, אסור להוסיף קריאות אחרות. אז ממילא למה אתה מוסיף את זה בקדיש? יש דעות בפוסקים הספרדים, ככה נוקט היד אהרון של מציבור חסד לאלפים, אומר בכל אמן תעשה קריאה. ראיתי טעם, למה? אומר, כשאתה עושה קריאה, אתה מראה לאנשים, תענו אמן. זה לא רק לשמוע, סימן גם, זה כמו איתות. שאומר, בא, תענות אמן. ואמרו אמן, אז מה זה משדר לאנשים? אז ככה יש מי שכתב טעם. כן, אבל למעשה, כמו שכותב מרן, גם הבן איש חי יוסף חי, בהתגדל, יהיה שמר הבא, יתברך, בריחו ואמרו אמן. השאלה איך המנהג. עכשיו, השולחן ערוך אומר, קוריאה. מה זה קוריאה? הגאון רבי מאיר מזוז, ככה הוא לומד, וגם כן, ככה הוא מביא במשנה ברורה יש מצליח, אבל מביא שגם כתב בשו"ת יש מצליח, חלק א' סימן י' ד'. צריך לעשות קריאה גמורה, הוא כותב. כן, ממש לקרוא לגמרי. אבל ערוך השולחן, מי שיראה, סעיף זין, וככה עולם נוהג. לא כמו מה שאומר האיש מצליח, מעט, שחייה מעט. הוא מביא שמה שוחה מעט. לא, זה במשהו אחר. זה בקריאות של 18. אז הם לומדים, למה מרן אומר קוריאה? בדיוק, כמו ששם, כמו פה. אבל יש אחרים, לומדים לו ככה, והמנהג הוא, אתה רואה, אף אחד לא עושה ככה. לא מצינו, כן? המנהג העולם לא ככה. מרן כותב, סעיף אחרון בסימן הזה, לאחר שסיים הקדיש, פוסע שלוש פסיעות, ואחר כך אומר עושה שלום. אבל מה הסדר מרן כותב? שלוש פסיעות, ואחר כך אומר עושה שלום עם רואה. יש כאלו עושים את זה ביחד, כאלו עושים אחרי כן. לא, ככה הסדר. שלוש פסיעות, ואז אומר עושה שלום. עכשיו, או, יפה מאוד. באיזה קדישים האדם פוסע שלוש פסיעות? יש מהפוסקים, כך כותב מתי יהודה, הקף החיים, הבן איש חי, ורבי בן ציון הבא שואל, תראו כמה ספרדים הבאתי לכם, ורבי עובדיה חולק עליהם, כן? אבל אני אומר את כל הדברים שתדעו, שגם צד שני. צריכים לשים את הכל, שנדע את כל הצדדים. הוא אומר שפוסעים רק בקדיש שהוא מגיע אחרי העמידה. תתקבל. מדוע? כי הוא בעצם עושה שלום של העמידה. עכשיו סיימת, של החזרה יפה מאוד. אתה לא עושה שלום, אז עושה שלום הזה, ומה שיש תחנון וזה, זה לא הפסק. זה חלק מהתפילה. וממילא, כמו שבעושה שלום, בלחש אתה עושה שלוש פסיעות, אז גם בתתקבל שאחרי העמידה, זה שלוש פסיעות. ככה הוא נוקט. דעת הרדבז וכף החיים לא סופר, פלאג'י. ומרן יביע עומר בכמה וכמה קונות, גם ביביע עומר חלקי סימן ת', חלק ת' קוף ח', הליכות עולם חלק אפל מוצדי ג', כל קדיש שיש בו עושה שלום, פוסעים שלוש פסיעות. הנה, אז שנדע שיש צדדים לכאן ולכאן. מי שהולך כמו מרן הרב עובדיה, ככה. אתה תראה הרבה אנשים, לא ככה, כמו חם בן ציון, כמו הבן איש חי, כף החיים, תראה, הרבה פוסקים ככה. שהם אומרים, לא. איפה שיש פסיעות, השלמה ל-18, שם אתה עושה. אם לא, אז מה העניין? אתה עושה ככה. עניין. עכשיו, עוד נקודה חשובה.
זה נשאלתי בזה מזמן, ומצאתי בזה ראיות מרבותינו הראשונים, הפרדס, וכתבנו על זה תשובה בעלי בדי הלכתה, זה נמצא בחלק א' סימן למד ג'. לאיזה כיוון עושים את הקדיש? יש ספר, נהגו העם, זה רבי דוד עובדיה. הזכרתי אותו כמה פעמים. הוא היה רב עיר במרוקו, ספרו, כן? וכתב כמה ספרים. אחד מהם נהגו העם. הוא כותב, ככה הוא כותב. לא, אומר, לא ראה מקור למנהג הזה, ככה הוא כותב. לא ראה למקור של לעשות את הקדיש לכיוון ירושלים. אבל עבדכם, מצאנו מקורות חזקים, רבותינו הראשונים, שבקדיש צריך לעמוד לכיוון ירושלים. אני בדילחתה אמרתי, אני בדילחתה, חלק א' סימן למד ג', לא אמרתי, סליחה. כן, בסדר. חלק א' סימן למד ג'. איך? בדיוק. לכן, הרבה בתי כנסת שלנו, לא בתי מדרש בעיקר, בתי כנסת, תסתכלו בכל הארץ, יפה מאוד. אתה נכנס, אתה רואה, חלק מתפללים לפה, חלק לפה. עכשיו, זה שעומד עושה קדיש, הוא פשוט עומד מול הסטנדר. וזה לפה, זה לפה. צריך לדעת, קדיש צריך להיות לכיוון ירושלים. כיוון ירושלים זה איפה שאתה עושה לכיוון העמידה. עמידה, לא מזרח. אם אתה נמצא באזור כזה, אז זה לפעמים לדרום, לפעמים לצפון. לכן גם צריך לדעת את זה, אנחנו נגיע לזה בעזרת השם. יש הרבה בתי כנסיות, בתי מדרשות, שבנו אותם לפי אישור של העירייה, לפי התכנית, לפי האדריכל, בא האדריכל, זה שיקים את המקום, גם שלושת רבעי עם הארץ, לא שאל, לא הלך לרב, מה, מי, מו, תבנה. בא האדריכל, בא זה, עירים תוכנית, חבל על הזמן. גם הוא, נכנסים להתפלל, אחרי שנה מישהו אומר, תגיד לי, לאיפה עושים עמידה? בוקר טוב, עכשיו תוררתם. ואז אתה רואה מקומות שלומדים הלכה, תשמעו טוב. אנשים עומדים כולם לפה, מגיע 18, כולם לוקחים לך, שמאלה ויותר אפילו. לא, ידרים ולהחכים ויצפין זה טיפה, אבל תפילה חייבת להיות מול ירושלים, מול בית המקדש. ולכן, אתה לא יכול, נכנס לבית כנסת, הנה היכל פה, מה שזה, אדם שלא יודע, אני לא אומר לו שתחיל לשגע את העולם, כן? אבל צריך לדעת שבתי כנסת הרבה, בכלל לא לכיוון הנכון בכלל. החל לא לכיוון הנכון. עכשיו יש כאלו שמבחינת המיקום, המקום שהם קיבלו, קיבלו עכשיו איזה מבנה של גג של גן ילדים. מקלט, יפה מאוד. זה הצורה, אין לו אופציה אחרת. אין בעיה. אבל תודיע לציבור רבותיי, בעמידה, כולם מסתובבים, שמאלה. מגיע ארבעת המינים, מגיע נר חנוכה, צריך לדעת ששם זה חישוב אחר לגמרי. לא להתבלבל. שם זה רוחות העולם. רוחות העולם אמיתי. אם זה דרום, צפון, מזרח, מעלה, מטה, מערב. אז שם הצרבים מצפן. ואז הרבה פעמים בתי כנסת, אתה רואה, זה לא בכלל בקו ישר. אז ממקמים איזה שלט קטן בזווית מסוימת, ואז הציבור יודע לאיזה כיוון לנענע. כי שם זה סיבה אחרת. שם זה סיבה לעצור רוחות רעות וטללים רעים. חנוכה, מנורה הייתה בדרום. עוד פעם בדרום. אז אם זה בדרום, מה רלוונטי לארון קודש בכלל? אם ארון קודש נמצא לך בצפון, אז אתה תשים את החנוכיה בכלל זה. ארון קודש במזרח, אז זה בדרום, אין קשר. לכן, לגבי תפילה, זה לכיוון ירושלים, לכיוון בית המקדש, לגבי הדברים שאמרתי, זה שונה. קדיש לכיוון ירושלים. איך? אם יש לזה מקור? אני לא יודע, תן לי לרשום את זה, נבדוק את הדברים. בחייכון וביום חון לשנות כיוונים. נבדוק את זה, נבדוק את זה. הרבה עושים, מי אמר אין מקור? נו, ברוך השם, יש פה מי שיודע את כל התורה כולה בעל פה וגם זוכר אותה. למד את הכל וגם זוכר. ברוך השם, רבי רמי בן פורת יוסף. אני לא מסוגל לשמוע מישהו שיגיד אין מקור, לא נכנס לי במוח המילה הזאת. אין, לא מסוגל לשמוע שיהיה הכי גדול בישראל. שמע מה אני אומר לך. אפילו מרן הרב עובדיה לא יגיד לך. יגיד לך, לא ראיתי מקור. לא, אתה לא יכול להגיד את זה. כי אם אמרת את זה, אתה מעיד על עצמך שכל ספר רבותינו לכל עדות ישראל עברת עליהם, ואתה זוכר גם מה שהם כותבים.
לכן אמרתי, זה מציק לי. אני, שאני שומע ממישהו שעושה את זה, זה מאתגר אותי לעבוד, ותמיד אני מוצא מקורות חזקים. ואני לא רוצה לתת כמה דוגמאות, כי זה יגידו לי, אנחנו יודעים למי אתה מתכוון. אז אומר לי כוח. יש אחד שהוא אומר משהו, אין מקורות, אל תעשו ככה, בזבוז, בל תשחית, טועים, טיפשים, עמי ארצות. מה, עדות שלמות עמי ארצות? מה, טריפולטאים גדלו בג'ונגל? מרוקאים טיפשים, הקורדים, אהבלים, מה בדיוק קורה פה? התימנים לא יודעים כלום? תגיד, אני לא יודע. ואתה בודק, אתה רואה קדמונים שמביאים מקורות. מה קרה רבי ניסים? כל בסדר? חול שיעור עכשיו, מה שמע ישראל? שמע ישראל, מה עשית עכשיו? רבי ניסים, מה קרה? מה זה בג? הלאה. זה פעם ראשונה? כמה שנים אתה פה? אז זהו. זה יפה הסיפור הזה. עוד סיפור הבאת לי. הלאה. חכה. תן לי גמור בחיי חול וביום יחון. הלאה. עכשיו, שימו לב דבר חשוב. כותב כף החיים, פה בנונבב, סעיף קטן למדבב. שימו לב. הקדיש תתקבל אחרי העמידה, נכון? למה הוא בא? הפסיעות שלו, סליחה. למה הפסיעות שלו? איפה באים אמרנו? כל מוצא שלו. אומר כף החיים, תקפיד לעמוד בדיוק איפה שעשית את העמידה. ואיפה אנחנו פוגשים את הצומת הזאת? תשמע טוב. או יפה מאוד, אחרי ספר תורה בשחרית, או במנחה. היה וידוי, הוא רצה לשבת, לא מצא כיסא, הלך ארבע ספסלים אחורה. מה הוא עושה אחר כך? גומר זה, עומד במקום, התגדל והתקדש עם הרבה, לא טוב. או אם הלך עמד באמצע, היה עכשיו היינו בפארק, בסדר? הנה בין הזמנים בפתח. עשינו מנחה בפארק. איפה עשית עמידה חביבי? תסתכל על הדשא, איפה עמדת? נכון? עכשיו גמר, עשה וידוי, עכשיו הוא הולך לעשות נפילת אפיים. איפה הוא מחפש איזה סלע לשבת עליו? לאיפה הוא חוזר? מה נראה לך, יודע איפה הוא עמד? אומר כף החיים, זה המשך של העמידה. בעמידה אתה משנה מקום? פה עמדת. אומר קדיש תתקבל, תעמוד בדיוק איפה שעשית את העמידה. מה אומר רבי תומר? לא, לא להלכה, זה סתם הגיגים, סתם פוליטיקה. סתם, פוטין, אוקראינה, סתם. אני, שעמם לי חביב, שכחתי להביא את הגרעינים השחורים שלי פשוט. נגמרו לי בדרך, יש לי גרעיני אבטיח, אבל נתקעו לי בפה, אז אור. מה קרה לכם היום, תגיד לי? מה, גם אתה קיבלת בג? זה לא איום על מה שקורה פה היום, ממזרח או ממערב. חסר מצפון מהדרום גם. מה קורה איתך, אבי גבריאל? מה זה הלכה היום? זה משחקים פה גולות? זה הלכה, אני מדבר פה הלכות, אני מדבר. מה קורה איתך, רבי גבריאל? מה, לא אכלת מגנום היום? הלאה. איי. אין בדידה שלה, לא חידוש, נו, שאנחנו מדברים פה עכשיו. ותכם את המקור, למה אני אומר מקורות? אני יודע מה יקרה מחר. מאיפה הביאו את זה? מי המציא לכם את זה? מה, זה 2023 המצאות? כף החיים, סימן ונבב, סעיף קטן למדבב. וצריך לבוא לעמוד, כי זה הפסיעות האלו, נכון? למה אתה עושה פסיעות שם, אמרנו? שעבור כף החיים גם לשיטתו, יותר מזה. כן, אבל זה המשך של ה-18. לכן יעמוד באותו מקום וזה מצוין. הלאה. כן, סיים את הקדיש, עושה שלום, גם פה, ממתין מעט לפני שחוזר למקומו, ככותב מקור חיים לחוות יאיר, כן. עכשיו, למה אומרים עושה שלום בסיום הקדיש? מה הקשר עושה שלום עכשיו? התגדל והתקדש אמר רבה, כן? תתקבל צלותנה, יהיה של אמר רבה, על ישראל ועל רבנן. מה נכנס עושה שלום? מה, היה פה מלחמה? תשמעו טוב, כותב הטור, רבי יעקב, פה בסימן נונבב, הלבוש הרב יפה, אומר, אמירת הקדיש, כך הוא כותב, על שם המלאכים שהם אש ומים, שני הפכיים, ואין אחד מחבה חברו, לכן אתה מתעסק פה, אז מה אתה אומר? עושה שלום במרומיו. תראה מה זה. אלו מלאכי מים, מלאכי אש, מלאכי זה, והם חיים בשלום. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. כך כותב הטור, רבי יעקב, ארבעה טורים. כך הוא מביא, וגם הרב יפה כך כותב, אבל זה לפני הטור, לפני הרב יפה, זה. עכשיו, הפרישה מביא שתי דעות, מי מלאכי אש ומים? או שזה מלאך אחד שחציו אש וחציו שלג.
כך כותב הפרישה. בעל הסמה במקום, בסעיף קטן תדבר, מביא שתי דעות. איזה מלאכים? יש פה שתי מלאכים? או אחד שחציו אש, חציו שלג. ואיך יכול להיות חצי אש, חצי שלג? זה שלום. עושה שלום עם רומא ויעשה שלום עלינו. זה הסיבה לאמירת עושה שלום בסיום הקדיש. הלאה. עכשיו כותב המתה משה. לפי זה, איך? שמה? סוף התפילה בעמידה? אתה שואל למה בסוף עלינו נשבח, כן? לא, אז כנראה פה בקדיש יש פה משהו שמשתמשים פה בקודים של מלאכים כנראה. לכן גם כאילו בארמית. כי אתה נכנס לפינה, או, שלא יבינו, אבל אתה נוגע, אתה נכנס לשטח סטרילי. עכשיו, אומר, מה זה ואמרו אמן? איך אתה מסיים ואמרו אמן? מה עם אמן? סתם אתה אומר אמן? כותב המתה משה, בסימן קנ"ד ביותו מגן אברהם, הכוונה למלאכים השומרים אותו, תגידו אמן. לא מובן, מה זה ואמרו אמן? עם מי אתה מדבר? אתם יודעים שעושה שלום, כולם אומרים את זה. נכון או לא? כולם אומרים את זה. למי אתה אומר? אומר למלאכים ששומרים אותך, תגיד להם ואמרו אמן. תגידו אמן. אז הנה, סיום התפילה רבי שלמה, מה ששאלת. הוא מסיים את העמידה, עושה שלום, נכון? בלחש. ואמרו אמן. עם מי אתה מדבר? ולא רק אתה אומר, אתה אומר אמרו אמן ואף אחד לא אומר אמן. הכוונה למלאכים. הלאה. מה יש לנו פה? זהו, ברוך השם, סיימנו סימן נ"ו. ועכשיו עוברים לסימן נ"ז. ברוך השם. אתם יודעים, בקרוב בעזרת השם, שבועות ספורים, יוצא חלק א' ואני תפילה. כמובן, יש שם המון סעיפים שנכתבו רק בזכותכם. זה לא סוד, רואים את זה בשידור חי. זה חידודים שלכם, הלכות שאתם, שאלות ששאלתם. אני כל דבר כותב, אתם רואים, אני מעט צמוד כל הזמן. יושב בבית, הכל מכניס למחשב. אז זה שם הספר כבר גמור. גמור, מה שעכשיו דובר פה ייכנס, כן? אבל יוצא חלק א' ואני תפילה. ספר עבה מקיף מאוד בעזרת השם. מה שמסרנו פה זה חלק מהספר. אז מי שרוצה להיות שותף בספר, להכניס שם, זה 260 שקלים חד פעמי. אני גם רוצה הזדמנות להגיד בשבילכם טלפון אלו שמאזינים, כן? ישירו הודעה ויתקשרו אליהם, כמו כל הספרים שעשינו, ונחלק בעזרת השם כמה מאות ספרים לבתי מדרש. חלק בהם, בלי כסף. זה מהתרומות של האנשים, זה ב-077, 5x211, אחרי זה שלוחה 8, להשאיר הודעה, יחזרו אליהם, בקרוב יצא הספר, מפתחות מפורטות, יש שם המון המון חידושים. רבי גבריאל, להלכה. לעשה, לא הגיגים. הלאה. אומר מרן, סימן נ"ז. אומר שליח ציבור, ברכו את השם המבורך. אתם יודעים, אנחנו ברוך השם התקדמנו יפה מאוד. אתם יודעים איפה אנחנו מגיעים עכשיו? דיני קריאת שמע וברכותיה תכף. אני לא אמרתי שלוחה 8. מחילה. כן. אומר שליח ציבור, ברכו את השם המבורך. ועונים אחריו, ברוך השם המבורך לעולם ועד. וחוזר שליח ציבור ואומר, ברוך השם המבורך לעולם ועד. הרי מה מוסיף פה משהו? מנהגו השליח ציבור מעריך בברכו, והקהל אומרים מתברך והשתבח, ובראות שהוא מעריך בברכו, בסדר, זה מנהג הטור מביא אותו. זה לאשכנזים חלק, אבל נגיע לזה. איזה ספרדים? מי? המרוקאים, חלקם. ידוע שהמרוקאים הרבה מנהגים שלהם, כמו אשכנזים. נכון, אמת. עוד דברים, אבל כרגע אנחנו לא, בוא נתמקד יותר בדברים החיוביים. יש שתי טעמים למה אומר ברכו את השם המבורך. יש שוט הראוון סימן עין ג' כך הוא כותב. כיוון שהוא מוציא את הרבים מדי חובה, הרי זה כאומר להם, תסכימו עימי ותברכו עימי. בדיוק, כמו סברי מרנן לחלק, יש כמה טעמים. ולכן עונים, מה הם עונים? אמרת ברכו, ברוך השם מבורך לעולם ועד. אז למה הוא חוזר? מה, אתה אומר להם תברכו ואתה לא מברך? אז הוא אומר ברוך השם מבורך לעולם ועד. זה הסיבה של הסדר הזה. ברכו את השם המבורך,
עכשיו, אלו שיגידו לך, לא עונים ככה, הוא אומר רק אמן, יש שיטות כאלו, הם יגידו לך, הרי הוא כבר בירך, איפה הוא בירך? ברכו את השם, המבורך, אז אמרת מבורך, נגמר. ומה הם עונים? ברוך השם, המבורך לעולם ועד. ואז הוא אומר, ככה, אמן. יש ככה. אנחנו לא ככה אומרים. איך? יפה מאוד, יפה מאוד, תכף אנחנו נראה, יפה מאוד רבי שלמה. אומר רבי שלמה, אתה מתחיל גם ככה לברך תכף. אז אנחנו נראה שפעמים יש מקרים, תתפלו לשמוע, תכף נגיע לזה בפוסקים, שאנחנו נצמיד ברכת תפוח אדמה או מסטיק לברכו כדי שיהיה ברכה. תתפלו לשמוע. יש מקרה שאדם לא הספיק ברכו והלך אחרי מנחה, לא עשה, היה מסכן חולה בבוקר, לא שמע ברכו, אומר קדיש, אומר רבותי שנייה אחת, ברכו את השם המבורך, כך כותב רבי בן ציון אבא שאול. אומר לו, תצמיד כוס מים, תעשה טוב, עדיף. שאז מה יהיה? אני מברך, הנה אני מברך, ברוך אתה השם שהקוני, אבי דבר. הוא יצמיד אשר יצר. ברצינות, נו. דברים ברצינות. אה? לא, הלך לשירותים לפני כן, אבי שלמה. לא יודעת כמה דיר חשב לשירותים. כן. במנחה אין ברכו ראשון. זה הסיבה. כל הברכו האחרון, מעיקר הדין, עשו אותו השלמה למי שלא הספיק. לכן תראה אשכנזים, ואמרתי לכם בעבר, על פי הסוד, בכל מצב לומר אותו. יש עניינים. אבל אשכנזים, אתה תראה מקומות שכולם אמרו ברכו, לא אומרים ברכו עוד פעם. יפה, הנה, דגומה שני וחמישי גם, למה? חלקם לא יגידו למה. כי היה ברכו בספר תורה. גם מי שהפסיד ברכו בשוחית, הגיע באיחור, אז הרוויח ברכו בספר תורה, אז עלינו לשבח, הם לא אומרים ברכו. זה הסיבה. מנחה אין לך, לכן זה. אבל נגיע לזה. אתם מנים מה? בשבת. לא אומרים. אז אני אומר לך שלטעים, בשבת לא אומרים, ולא רק שלא אומרים. אחרי זה ראיתי לזה סימוכין. ממש במלחמה. היה ספרדי אחד, ברכו את השם המבורך. היו שם אולי 200 מתפללים הייתי שם. אף אחד לא ענה לו. אף אחד לא ענה לו, כך כותב המעריץ. ויש סימוכין לזה. נמשיך, נגיע לזה. הלאה. ואז הוא מברך. אשר בחר בנו. יפה מאוד. עכשיו, כן? כיוון התשבץ בחלק ב', סימן י' ב' כותב, כיוון שיש שבח ותפילה על התורה בברכות קריאת שמע, שמעו טוב, איפה יש? אהבת עולם, נכון או לא? נכון או לא? אהבת עולם, יש שמה, עולה לו לברכות התורה, כותב התשבץ, זה ברכות התורה, צריך להגיד ברכו, לכן אומרים ברכו את השם המבורך. רואה, זה ראשוני מה שאני אומר לכם. ובגלל שיש לך פה באהבת עולם וגם בערבית, הרי אחד שנרדם עכשיו בלילה, חצת הכוכבים, וקם, ולא התפלל ערבית, ורוצה ללכת לשיעור תורה, מה אני אומר לו? אל תברך ברכות התורה. תכוון באהבת עולם ויצא עמך אהבת, ויצאת. אז יש פה שבח ותפילה על ברכות התורה. אז זה ברכות, כמו אשר בחרבנו מכל העמים. נכון? אז מה אומרים לפניכם? ברכו את השם המבורך. לכן בא ברכו בתחילת אשר בדברו מערים הערבים, ביוצר, ולכן במנחה אין את זה. כן? זה, כך כותב התשבץ. זה השתי סיבות שאנחנו אומרים ברכו את השם המבורך בתפילה. עכשיו, יש, מצאתי לזה מקור, כן? הבן איש חי בפרשת כי תישא סעיף י' ח', כך מביא מנהג בגדד, שהם אומרים, רבנן ברכו את השם המבורך. בכל ברכו, חוץ מברכו של יוצר אור. למה? כי ברכו זה, זה תקנת אנשי כנסת הגדולה. רק זה תקנו של כנסת הגדולה. כל הברכו הנוספים, זה אחר כך. לכן אומר, רבנן ברכו את השם המבורך. כך מביא הבן איש חי. לפעמים אתה שומע אחד בא, רבנן, לא. מה אתה אמר? אז לא, מה פתאום, יש איזה מקור. הבן איש חי מביא כך מנהג בגדד. אבל מנהג ארץ ישראל, גם הבן איש חי מביא את זה, כן? שלא נהגו להוסיף את זה בכל ברכו. אנחנו רוב העולם היום, בכל ברכו לא אומרים רבנן. יש כאלו, בעל התורה כן אומרים אותו. שמתם לב? יפה.
אתה תראה כבר מודפס אפילו בברכות שהיום עושים לך על התיבה, נכון? שם בסוג... יפה מאוד, מי אמר את זה? מי אמר את זה? יפה. עשו אותו בסוגריים, למה? כי רבים ככה אומרים. רבנן מלכות השם המבורך. השם עמכם זה מקור אחר. זה כתוב שם עם בועז שם, משם למדו, נכון. הלאה. עכשיו, שימו לב מה כותב הפרי עץ חיים, על פי הקבלה, כן? נמצא בשער קריאת שמה פרק א', שלמי ציבור וכף החיים, תשמעו מה אומר. אין הנשמה מתיישבת בגופו של האדם, רק לאחר שענה ברוך השם מבורך לעולם ועד. ואם לא זכה לענות, הנשמה הולכת לו והוא נשאר לבדו. תראו מה הולך פה, מה אנחנו מרוויחים כל יום רבותיי, לא נתפס. ולכן יש באמירה זו חמישה תיבות כנגד נרן חי, נפש רוח נשמה, חיה יחידה שיש לה נשמה. נרן חי דה נשמה. לכן ברוך השם המבורך לעולם ועד. לא אמרת את זה, דע לך, הנשמה מבחינה מסוימת, מה זה הלכה? אדם חי, מה זה? כן? יש משהו. לא יודע איך להסביר את זה, כן? איזה חלק, איזה משהו. איך? שאלה יפה, רבי בן ציון. אומר רבי בן ציון, אלו אשכנזים, חלקם שאומרים אמן, כך מביא בשערי אפרים, כן, שערי אפרים מביא. אומר, לפי זה, מה, יפסיד את הנרן חי? בסדר. איך? תראה, זה פשט וקבלה, לא הולך ביחד, אבל בסדר. בסדר. עכשיו, כותב רבי בן ציון אבא שאול. זה שלמי ציבור כותב דף פטט, אבל רבי בן ציון מוסיף פה כמה פרטים חשובים, מה שאמרתי לכם. תראו אותו בחלק ב', אור לציון, חלק ב', עמוד ממתת, למי שכותב. אדם נאנס לא שמע ברכו. קודם כל, להשתדל לחפש מינה לשמוע ברכו. לא הספקת בבוקר? אתה עובד? שאתה נמצא בבני ברק? תבוא לה דשתים לך שנייה אחת, תשמע ברכו ותלך, תמשיך את זה, כך הוא מביא. או, כך כותב, תשמעו טוב, יאמר הוא בעצמו ברכו אחרי מנחה, או אחרי הקדיש שאחרי לימוד תורה. נכון, זה עוד עניין. קודם כל, הרוויח את המקורי. היה פה שיעור תורה, גמרו שיעור, אמרו קדיש, יגיד, ברכו את השם המבורך. הלו, אני לא הספקתי להגיד ברכו. אתם התפללתם, אני לא זכיתי להתפלל במניין היום, מה אני אעשה? וטוב שיברך איזו ברכה מיד לאחר אמירת ברכו. מה שאמרתי לכם, קח סוכריה, קח כוס מים או אשר יצר. עכשיו אם יש חשש לחילול השם, אתה לא מתבייש? מה, לא שמעת ברכו? מה, אתה מתפעל בבית? אומר רב, מקרה כזה לא יחפש מניין ולא יעשה שום דבר וזהו. כן, נושא של חילול השם לא פשוט, רואים את זה בהלכות תפילה בכמה דוגמאות שתלמידי חכמים יש להם מגבלה. כן? לדוגמה, תכף דוגמה, מרן כותב, מי שמתפלל ביחיד, יתפלל בבית כנסת. זה הלכה, שתדעו את זה. איך? כן, נכון. אדם שתפלל ביחיד, יתפלל בבית כנסת. אני פעם הייתי בנופש באיזה מושב בצפון. מה היה? או שלא היה שם מניין, או שפספסתי את המניין. באתי, אמרו פה, מתפלל עם נץ. בסדר? רוצה להתפלל בבית כנסת. אין איפה לזוז. חור ברמת הגולן. אני מתקשר לטלפון על הדלת. שלום וברכה, אני פה, יש אפשרות, מישהו הביא לי מפתח, להתפלל, נכנס את המפתח. הוא אומר, תשמע, הרב לא מסכים, תקשר אליו. כן. קשרתי לרב, אומר, אין סיכוי בעולם, אתה לא נכנס לבית כנסת. לא, אני מבין אותו, אני מבין אותו. כנראה מישהו עשה שם פדיחות, אנשים שבא עשו בלגן, אז נועלים, אין סתם. אין סתם, דע לך את זה, מי שמתעסק עם ציבור מבין, כל דבר יש לו מחיר. אחרי שמשלמים, מבינים מה שאחרים עשו, אתה, אחרי שבשכה אתה לומד, אתה משנה בגללם, אתה מבין? אמרתי לו, תשמע, אני אתן לך פיקדון, משהו. אומר לי, אין מצב, אל תנסה לשכנע אותי, תגמור את השיחה זריז, אני אדם עובד, אל תפריע לי. מה לעשות, מה תעשה? אבל בהלכה אנחנו כותבים בספר בעזרת השם, ואם זה מקורות, שאם זה תלמיד חכם, שאם יבוא לבית כנסת, יתפלל ביחיד, מה יגידו? לא תאמין. ראיתי את הרב בשמונה, תשע, מתפלל ביחיד בבית כנסת. בוא, איזה רב זה? איזה רב זה? אנחנו קמים בזה. אתה, יש לך פטור, תתפלל בבית. אני מדבר אבל לרב שנאנס.
מי שזה רב מאזין לשיעור, הוא לא יגיד מה היום נתפלל בבית, כן? כן. לא, צריך להתפלל בבית כנסת. תראה, להתפלל בחוץ זה לא יישוב הדעת. נכון? אם זה מקום סודר וזה, נו, יכול להיות. עכשיו, גם להתפלל בחצר בית כנסת, צריך לדעת איך להתפלל בחצר. שולחן ערוך כותב על זה כמה סעיפים. כשמתפלל אחרי בית כנסת זה לא פשוט. איפה עומד? איפה עושה עמידה? בצד של ארון קודש, מאחורה, שלא ייתן גב. צריך לדעת את הדברים האלו, כן? אם זה בצדדים, הוא מתפלל לכיוון הבית כנסת. זה צריך לדעת את הדברים האלו. מקרה כזה, אדם יבוא להתפלל בבית אצלו, ונגמר הסיפור. עכשיו, הבעיה שאם אתה בצימר, אתמול הייתי באיזה מקום, עשינו פינה של ההלכה היומית, לבין הזמנים, כן? אומר, הוא הלך לקח חדר בצימר, זה הזדמנות עכשיו לפני בין הזמנים, כן? הלך לצימר, היית פעם בצימר בגבריל? בצימר, במרכז הצימר, במרכז החדר, ג'קוזי. לא תגיד בפינה. מתי? שנה שעברה, בסדר, זה נקרא ללכות החגים. נו, זה ללכות חגים, ללכות בין הזמנים. יש לו ג'קוזי שם, איך הוא יכול להתפלל שם? איך הוא יכול לברך? אתה יכול לברך במקלחת? אתה יכול לברך להתפלל באמבטיה? זה האמבטיה! כתבנו בספר שג'קוזי בצימר, זה לא הופך את זה לחדר רחיצה. כי החדר לא מיוחד לרחיצה. הרחיצה נכנסה טרמפ בחדר הזה. וראיה, יש פה מיטות, יש פה קיור, יש פה שולחן לאכול, יש פה ספה לשבת. אז הטרמפיסט הזה, הג'קוזי, כמובן שהוא נקי, כן? לא שמישהו מצא שם בלי בגדים, כן? וזה אני מדבר. אבל אתה לא יכול לברך במקלחת או באמבטיה, שאפילו שאין אף אחד שם, כי זה חדר רחיצה. אז מה, נאסור את כל הצימר? לא. כיוון שהחדר לא מיוחד לג'קוזי, הג'קוזי בא על הדרך. כיוון שהוא על הדרך, לכן אפשר להתפלל שם ולברך מול הג'קוזי ואין בעיה. אחד שאל אותי, אפשר להתפלל בתוך הג'קוזי? מז'ני נדה. כנראה יש לו תפילין נגד מים, כן. נגיע לזה, כן, נגיע לזה. מה אומר אף? למה ג'קוזי? יש מים חמים, למה אין? לא משנה, גם אמבטיה שאין מים אסור להתפלל בחדר אמבטיה. אמבטיה, ריקה, נקייה, לא מתפללים שם, לא מברכים שם, נכון? לא, אז איך? אבל זה חדר, זה מקום. בתוך חדר אמבטיה לא. נוטלים ידיים, אם אין לך אפשרות כמו בבית מלון, נוטלים ידיים, מברכים בחוץ. אף אחד לא מברך בתוך חדר אמבטיה. לא, זה חדר בית מרחץ. זה בעיה, לא מברכים שם. פה אתה נמצא מול הזה, אתה נמצא בחדר. אלא החידוש הוא שהחדר הזה הוא לא מיוחד לזה. אתה מבין? ויש לזה כמה נפקמינות, כן? שגם כן לגבי החדרים היום, מה זה היה נפקמינה? מעניין היה מישהו ש... בסדר, אני זכר, לא משנה. מישהו רוצה להגיד? אוקיי, כבודו. לשמוע דברי תורה באמבטיה או מקלחת, מותר לערער בדברי תורה, אם אין שירותים. ואם יש לך שירותים שם, תעשה צורת הפתח סביב השירותים, ואז אתה במקלחת, אתה יכול לשמוע דברי תורה. אין שירותים, אתה יכול לשים דברי תורה, שירים, פיוטים, וכמובן, לא לדבר דברי תורה, כן? אבל מדי פעם לנגן מכה אם אפשרי. בפרט עם הזרם של הדוש, זה הולך טוב, זה נשמע טוב, כן. מה זה, תוכנית עכשיו ברדיו, שאלות ותשובות? לא הבנתי. כן, מה אומר? לוקחים בגלל הג'קוזי, זה לא עושה אותו חדר מיוחד לג'קוזי. לוקחים אותו, כן, אבל זה לא... משלמים לג'קוזי, אם לג'קוזי הוא לא יבא, אני מסכים איתך, אבל החדר עצמו הוא לא חדר מיוחד לג'קוזי, הוא לא עוד פעם, הוא יחד לו שימוש בג'קוזי, אבל החדר עצמו הוא לא מיוחד לג'קוזי, זה חדר למיטות שינה. אני אגיד לך דוגי האמת, אני אלך עם הראש שלך, אם היה שם רק ג'קוזי לא היית בא. בוא נפרסם צימר רבותיי, אין מיטות, אין קיור, אין שולחן, אין כיסא, רק ג'קוזי, זבובים יבואו. אבל זה לא מודד אם אתה בא או לא בא. החדר עצמו, מהות שלו, חדר מגורים. החליטו לשים ג'קוזי שם באמצע. זה הנוף, תקרא לו נוף, תקרא לו קוף, מה זה משנה? אבל העיקר המהות שלו לא לזה. זהו. יגמר הפלפול של הג'קוזי הזה. איך? לא, צורת הפתח גם.
צורת הפתח גם מספיק. אם הוא סוגר אפשר. תראה באור לציון, בסדר, נמשיך. עכשיו, ככה, מרן החידה בציפורן שמיר, חסד לאלפים, הקף החיים מביא, מי שמתפלל ביחיד, כן? יאמר, חיה אחת עומדת ברקיע ושמע ישראל, וחקוק על מצחה ישראל, עומדת באמצע הרקיע ועומד ברוך את השם עבור, כל כדודנו עלי עונים ואומרים, ורשם ובורך לעולם ועד. זה מקורו בפרקי החלות, ברית הזה פרקי החלות. מביא הקף החיים, מרן החידה, כן? כל זה באונס גדול. אבל אם אין לו אונס גדול, לא יאמר כן. שמרו קודם כל דבר אחד, אלו שמתרשלים ורוצים לעלות טרמפ על זה. ויש עוד דבר בעיה נוספת, כותב מרן הרב עובדיה, שתבינו מה זה. כותב קודם כל לומר שם השם בלי שם השם. שיהיה לכם ברור. כך הרב עובדיה כך פוסק. הוא נמצא בהליכות עולם חלק א' עמוד פ'. כותב, אין לומר שם ברכו את עדו. תגיד ברוך השם המבורך. אז אם ככה, מה הרווחת כל כך? תסיק את המסקנה. אומר, וגם יאמר אותו, איפה טוב שיאמר אותו, אחרי התפילה לפני עלינו שבח. זה החיה עומדת ברקיע, זה מה שאנחנו אומרים. הלאה. עכשיו, הבית יוסף מביא מה שאתם אמרתם, למה הוא חוזר אומר, ברוך השם וברך לעולם ועד, מישהו פה אמר את זה, כמו בזימון, ככה בית יוסף אומר במקום, כן? וככה המינה קראנו שולחן ערוך ברור. עכשיו, יש לנו עוד דבר מעניין. כן, זה כך כותב רבי בן ציון אבא שאול, צריך לדעת את זה. אדם לא שמע את החזן שאומר ברכו. הגיע לבית כנסת, הוא שומע את הציבור כולם, ברוך השם המבורך לעולם ועד. על המזל שלו, נכנס בול, ברוך השם המבורך לעולם ועד. הוא יודע על מה ברכו הזה, נכון? הוא יודע, ברור. על מה אנו? הוא יודע, עכשיו זה לא עלינו שבח. על מה זה? גם עלינו שבח, מה זה משנה? על ברכו את השם המבורך, על מה עונים? הוא יודע אמת שיודע. מה הוא יענה עכשיו? יענה איתם או לא יענה איתם? אז תשמעו טוב. יש שם מהלך מעניין ברחם בן ציון אבא שאול. יש תוספות מקשה באלכסנדריה של מצרים. היו מניפים. שואל תוספות, מה עם המן יתומה? מביא התוספות שתי תירוצים. מה זה המן יתומה? המן יתומה פירושה, תשמעו טוב, הנה תראה משמיים, נפתח בדיוק עמוד אחד אחרי. אומר מרן ככה, לא יענה המן חטופה וכו', ולא יענה המן יתומה. דהיינו שהוא חייב בברכה אחת, הוא שליח ציבור מברך אותה, וזה אינו שומע. אבל פי שיודע איזו ברכה מברך השליח ציבור, מאחר שלא שמע, לא יענה אחריו המן דהה והמן יתומה. שואל תוספות, רגע, אם ככה... אז איך ענו שם? קושיה או לא קושיה? תוספות מביאים שתי תירוצים. האם הוא חייב בזה או לא חייב בזה? מה הכוונה? האם הוא עונה על משהו שהוא חייב אותו? קריאת התורה למשל, הוא לא חייב בברכו הזה. אבל אם זה תפילה, הוא חייב. ואז מה הבעיה? כותב רבי בן ציון אבא שאול, לענות ברוך השם וברוך לעולם ועד רבותיי, זה בעיה שלא תישא שם השם אלוהיך לשווא. שם השם לבטל על זה. אתה לא שמעת ברכות שם וברך, איך אתה אומר ברוך השם וברוך לעולם ועד? איך אתה אומר דבר כזה? זה לכאורה, לכאורה לבטלה. אומר רבי בן ציון, תראו, הוא נמצא בחלק ב', עמוד ממתת, מי שרושם. רבי ישראל, אתה כותב, כן? אומר, אם אתה חייב הברכו הזה, תשמעו טוב. אז זה חיוב, נכון? ולא שמעת, תענה רק אמן. אבל אם אתה לא חייב, תענה ברוך השם וברך לעולם ועד. כך הוא פוסק הלכה למעשה. עוד פעם. אתה עכשיו נכנסת לבית כנסת. ברכות השם המבורך. למה באת לפה? באתי פה לבן זכאי, אני התפלטתי כבר ערבית, יצאתי החוץ, אני נכנסתי שנייה אחת בשביל לקחת ספר. אני שומע אתה עכשיו אחרי השיעור, עושים פה ערבית, נכון? לא שמעתי ברכות השם המבורך. אני לא הולך להתפלל איתם, אני לא חייב את זה, התפללתי כבר. מה אני אענה? ברוך השם המבורך לעולם ועד. אבל אם אני חלק מהמניין, צעקתי למישהו, בואי מתחילים ערבית, בוא מהר. הוא נכנס, כולם, ברוך השם המבורך לעולם ועד. מה תענה? אמן. אבל רבנו זלמה, זה לאשכנזים. פרי מגדים, משנה ברורה. מה זה אשכנזים? גם הבן ישחי כך כותב. תדעו את זה, יש גם צד לפה ולשם. ויגש סעיף י' זין, עונה ברוך השם המבורך לעולם ועד בכל מצב. אבל רבי בן ציון, הוא חושש לדבר הזה בגלל הסיבה שאנחנו אמרנו. זה
זה עוד בעיה, יפה מאוד, יפה רבי רמי. עכשיו, אומר המשנה ברורה, וגם רבי יוסף חיים שם, מוסיף עוד דבר. אתה לא שמעת את הציבור, עכשיו שלב הבא אני איתכם. אתם איתי או לא איתי? אתה פספסת את הציבור. את מי שמעת? את החזן שחוזה ברוך השם מבורך לעולם ועד. זה כבר איחור עוד של כמה שניות. נכנס, חזן, ברוך השם מבורך לעולם ועד. אומר פה יענה אמן. מה יכוון אומר רבי יוסף חיים? אמת. כך כותב בפרשת ויחי סעיף חב ג' אמן של אמת, לא של אי רצון. כן. עכשיו, עוד דבר, כך כותב בן איש חי לפניו של מת ציבור, חסד לאלפים ועוד, כף החיים. חזן שמשנה, אומר ברכו, לא ישנה כיוון עד שגומר ברוך השם מבורך לעולם ועד. שמע טוב, אותו משקל שדיברנו לפני כן. עמד פה אומר, ברוך, ברוך את השם מבורך. עכשיו, הוא רוצה לצעוק להם, חבר'ה, בינתיים שהוא מסתכל עליהם, מה הוא אומר? ברוך השם מבורך לעולם ועד, הוא אומר, לא טוב. אותו כיוון שמעת ברוך את השם מבורך, אותו כיוון ברוך השם מבורך לעולם ועד. זה גם נקודה חשובה. עכשיו, אנחנו הספרדים, גם הבן איש חי, גם הרבי מנציון, הרב עובדיה, כן? אנחנו לא עומדים בברכו. לא עומדים. גם כשעונים, רק בברכו של ערבית של ליל שבת. לאשכנזים, המנהג לעמוד. עכשיו, מה קורה שאתה נמצא עם אשכנזים? פה מתחיל הסיפור. אתה ספרדי, נמצא עכשיו, שימו לב, בשחרית, פסוקי דה זמרה, ואז יש חצי קדיש של יוצר, נכון? אשכנזים בברכו עומדים. האם אני יעמוד או לא יעמוד? אומר רבי תומר, לא כולם. למה לא כולם? או שחלקם נוהגים אחרת, או שחלקם לא יודעים את ההלכה. אם באמת חלקם ככה, חלקם ככה, אתה לא חייב לעמוד. אבל אם כולם עומדים, שימו לב, רבי בן ציון כותב, אבא שאול, אתה חייב לעמוד. חכם עובדיה אומר, אין בעיה מעיקר הדין, אבל טוב שתעמוד. איך? לא, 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 ברכו, בברכו, ברכו. כן, כן, בכבוד. שיש אומר ברכו עונה. מה אומר רבי ישראל? בברכו לעמוד, כן. ככה מביא. עכשיו. איך? אז אומר, כיוון שידוע היום, בעיה שלא תתגודדו, אתה מתכוון. אז אומר, כיוון שידוע המנהגים, ורבים ככה ורבים ככה, אומר רבי עובדיה, נכון לעמוד, ככה הוא כותב. רב בן ציון אומר, חייב לעמוד. אם אתה במקום שכולם עומדים, תעמוד. בקדיש גם הוא כותב ככה, אבל בקדיש זה יותר קל, כי רבים אצלם גם, בדרך כלל רבים שם לא עומדים, רק מי שעמד לפני כן. אז הברכו, אם יש לו יותר דגש, כן. עכשיו, תראו, מה אנחנו עושים שאנחנו, שאומרים ברכו, נכון? אז יש כאלו שהמנהג ברכות השם מבורך. הציבור, מה עושה שהוא עונה? תראו מה כותב רבי מציון אבא שאול, או לציון חלק ב' עמוד ממחת. לא יכרעו, לא ינענעו ראשם כלל, ולא יעשו כמעט הידור רבותיי. שתדעו את זה. חכם עובדיה, תראו איזה יופי. תראו מה זה עוצמה של מנהג. אומר רבי עובדיה, לא מצאתי מקור לזה, אבל מי שעושה כמעט הידור, יש לו על מי לסמוך. אבל לא מצאת מקור. זה תשובה לאלו שתמיד תוקפים מנהגים בלי ללמוד אותם. גם אם תלמד, אנשים לא ימציאו דברים. ויש לזה דרך אגב סימוכין, יש לזה סימוכין. יש ביור הלכה, כן? אבל הוא כותב, יש כאלו רצו ללמוד שם. אומר רבי עובדיה, לא מצאתי מקור לזה. תראו בהליכות עולם חלק א' עמוד צדיק ב', אומר, אבל אלו שרוצים לעשות כמעט הידור, אני לא מסכים עם רבי בן ציון, הוא אומר. רבי ציון אומר, ברוך השם ברוך לעולם ועד, אל תזוז, תעשה ככה. אל תתנענע בכלל, אל תעשה ככה. ברוך השם מבורך לעולם ועד. גם לא. לא קימה, לא קריאה ולא לזוז. זוז. אני אומר, הציבור עושה ככה. אומר רבי עובדיה, אין לי מקור. כותב, אני לא מצאתי מקור. אומר, אבל אלו שעושים כמעט הידור, יש להם על מי לסמוך.
מה יש לנו פה עוד כמה פרטים? וואה, איך? בברכו. לדעתו גם, שם אתה עומד, רק לא נינוע, כן. החזן, החזן בברכו קוראה, זה כן. דרך כלל הוא גם עושה, כן. בסדר, אנחנו בעזרת השם, שבוע הבא, בעיקרון, בעזרת השם, כן, אני רואה שאולי פרטים קטנים, אין פה משהו, סעיף ב', סעיף מעניין. אתם אוהבים צעקות קצת? מקום שנהגו לצעוק על חבריהם בן קדיש וברכו ליוצא רור או לדבר בצוחי רבים, טועים הם. נהגו לצעוק. אתה יודע שיש מושג כזה. אחד, תפסו אותו צורח בבית, אמרו לו מה זה אומר, נהגנו. הנה יש סימוכין, נהגו לצעוק. אז אומר הרב טועים הם. כן, אז לפחות סגרנו את הסימן הזה. סימן ונזיין. בעזר השם יתברך, שבוע הבא, עוברים לדיני קריאת שמע וברכותיה. כן, אני רק אחזור לסיום ברשותכם, תמחלו לי, תנו לי חצי דקה, כי יש אנשים שצופים ומאזינים גם בקווים שאנחנו מוצאים את השיעור הזה. מי שרוצה, כל הקודם זוכה, הזדמנות פז. יוצא ספר בעזר השם מדבר, זה יהיה סדרה, זה לא ספר. חלק א' עומד לצאת, ספר שנקרא בשם ואני תפילה. למה קראתי לו ואני תפילה? תשמעו סיפור. אני כבר הרבה זמן עובד על זה, אין לי שם. שלחתי את החומר למישהו שידפיס לי אותו בכריכה, רק בשביל ההגעות. אומר לי, ההוא שעושה את זה, נותן לך באותו מחיר, שם הטבעה על הספר. אמרתי לו, אין לי שם. אומר לי, צרוק מה שיש. לא יודע איך יצא לי, ממש כמו שילד, ההורים מקבלים ברוח הקודש את השם שלו. ספר זה כמו בן. אמרתי לו, ואני תפילה. עכשיו, לא חושב שזה, מה הקשר ואני תפילה? כאילו, יש פסוק, ואני תפילה. איפה נכנס? התפיס את זה, אני יושב עם המחשב בבר אילן, חפש בנימין, בן זה, חוטה, ת' ת' ה' א', כל זה, שום דבר לא זז. התחלתי לחשוב רעיונות אחרים. אברך בכולל בא בבוקר, אומר אתמול בלילה עליתי לישון. לא יודע מה קרה, לפני שהוא נרדם, קופץ לו ואני תפילה. הוא אומר, מה זה ואני תפילה? עשה גימטריה. הוא אומר, איך הרב מצא את זה? בול בנימין חוטה. עכשיו תגיד לי, מה אני שיקור? עשיתי את כל החישובים, רק את זה לא עשיתי. הפרש ביניהם אחד. אחד זה עם הכולל. הוא מהכולל הציל אותי. אז משמיים בורא עולם שלח ואני תפילה. אז מי שירצה להיות חלק מהספר, אז עכשיו אתה תורם. מה, גימטריה של ואני תפילה? עזוב, עזוב. עזוב שישייך על המגנום, עזוב. אז מי שרוצה להכניס שם לספר, לא נשמעת, להצלחה, למה שרוצים, תרומה חד פעמית, לא רעת קבע, 260 שקלים. המיוחד בתרומה הזו זה לא רק השתתפות בספר, אנחנו מחלקים מאות, אני מתחייב, מאות ספרים לבתי מדרש ללא תמורה. אז הזיכוי הרבים הזה נזקף לנו שנתנו. אפשר להתקשר, להשאיר הודעה קולית במספר 077-22-22-211, שלוחה 8, תשאיר הודעה, יחזרו אליכם, ואיך שתרצו, תוכלו להעביר, תזכו לשנים רבות, נעימות ותורות. כמובן, אומר רבי יוסף רומנו, שלא לזלזל בנושא, הדבר הזה מאוד חשוב. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אני אשמע את השם.